אנחנו נמצאים בחלל הכניסה של תערוכת פלנט, שהשם שלה מכיל את המילה פלנט, צמח, ופלנט, עולם. וזו תערוכה שמתעסקת ביחס שלנו לעולם ולסביבה שלנו דרך האופן שבו אנחנו רואים צמחים. היא באה לנסות לערער על ההיררכיות שאנחנו מקבלים אותן כמובנות מאליהן בינינו, בני אדם, ששולטים לכאורה בסביבה ועושים בשימוש, לבין יצורים אחרים, בעלי חיים וצמחים. זו תערוכה שנולדה לפני עידן הקורונה, אבל יש לה משמעות מאוד מאוד גדולה גם אחריה, ואולי אפילו ביתר שאת. אנחנו מדברים על תערוכה של שיתוף פעולה בין אומנים, ישראלים ובינלאומיים, ובין מדענים פורצי דרך מאוניברסיטת תל אביב. יש פה סדרה של פרויקטים שנוצרו במיוחד עבור התערוכה, במיוחד עבור חלל הגלריה האוניברסיטאית, פרויקטים מותאמי אתר, שרבים מהם צומחים יחד עם התערוכה, אלה הם פרויקטים מתפתחים. החלל הזה שאנחנו נמצאים בו עכשיו הוא העבודה ארץ מובטחת, Promised Land, של צמד האומנים שנקראים Fallen Fruit, הפרי שנפל. דייוויד ברנס ואוסטין יאנג גרים ב-LA. פעם ראשונה שהם עובדים בישראל, הזמנו אותם לכאן לסדרה של ביקורי מחקר, הפגשנו אותם עם חוקרים באוניברסיטה ממדעי הטבע וממדעי הצמח וממוזיאון הטבע על שם שטיינהרד, והם קיימו פה מחקר מעמיק של ההיסטוריה הבוטנית של המקום הזה, ופה כל מה שאתם רואים סביבנו צולם ברחבי תל אביב, ברחבי הקמפוס שלנו, ברחבי הארץ, ויש לנו פה בעצם את הבסיס של התרבות שלנו, את שבעת המינים, את הצמחייה המקומית, את הצמחייה שאנחנו רגילים לראות אותה במרחב שלנו. אתה נכנס לחלל הזה ויש פה משהו מאוד מאוד עוטף ומאוד מאוד מפתה ומאוד מאוד אסתטיקה מאוד שופעת, ומצד שני יש פה מימד, פתאום אנחנו מבינים שכל הציפורים האלה הם פוחלצים, אלה ציפורים מתות, אנחנו יודעים בשלב הבא שהם ציפורים שהן כולן נכחדו או שהן בסכנת הכחדה, ובעצם העבודה גורמת לנו לחשוב על האופן שבו אנחנו, בני האדם, מצד אחד קיבלנו את כל השפע הזה ומצד שני איך אנחנו מתייחסים אליו, ומה עלול לקרות לכל מה שיש פה אם נמשיך לנהוג בעולם כפי שאנחנו נוהגים בו. יש פה את האופן שבו האדם מסמן את הטבע, יש פה תגיות על רגלי הציפורים שמסמנות מתייגות אותם, יש פה את הסרטים על צמחי הביקורים, שהם הצמח הראשון, הפירות הראשונים שצומחים ואותם לא אוכלים, ויש פה את כל צבעי הקשת, נוח והטבע וההבטחה של אלוהים אחרי המבול, שלא יהיה עוד מבול על פני האדמה, אם בן האדם ידע לעשות את עבודתו ולשמור על העולם הזה. עכשיו היינו כולנו קצת בתוך התיבות שלנו, בבידוד שלנו, הרגשנו שיש מבול של לא נודע בחוץ, ואנחנו יוצאים מהמשבר הזה וחושבים איך אנחנו מתייחסים לסביבה שלנו ואיך אנחנו מטפלים בה. במקביל לפורטרט העוטף הזה יש לנו פה גם סדרה של מפות שיצרו דיוויד ואוסטין, הן מפות של שכונות שונות ברחבי תל אביב שמראות את עצי הפרי שניתן לקטוף מהם. הנה הקמפוס של אוניברסיטת תל אביב מראה לנו את הסביבה שלנו כסביבה שיש בה הרבה מאוד פירות שאפשר לחלוק אותם, לקטוף מהם, לעשות בהם שימוש ביחד, לאכול אותם ביחד, וההתייחסות היא בעצם לפרי בתור המתנה האולטימטיבית של הטבע. פרי כסמל של שפע בכל התרבויות עומד בלב היצירה הזו ובא לגרום לנו להסתכל על האופן שבו אנחנו צורכים וחולקים אחרת. בתערוכה שעוסקת כל כך הרבה בצומח, היה לנו חשוב לדבר על האלמנט הצמחי שלעיתים קרובות הוא חבוי מן העין והוא האבקן. אנחנו משלבים כאן עבודה אומנותית של רלי דה פריז, יחד עם מחקר מדעי ארכובוטני חשוב ביותר של דוקטור דפנה לנגוט. דפנה לנגוט בודקת שרידים ארכיאולוגיים בוטניים ומסוגלת בנסיבות מדעיות מסוימות לשחזר את מה שצמח כאן לפני מאות ואלפי שנים. ספציפית עבור התערוכה הזו אנחנו מנגישים את המחקר של דפנה בנוגע להורדוס, הורדוס שהיה בנאי גדול אבל גם היה גנן לא קטן בכלל. דרך האבקנים שנמצאו בחפירות ארכיאולוגיות באתרים שונים ברחבי הארץ שהורדוס בנה,
רלי דה פריז משחזרת, יוצרת, הן דרך הסרט הזה שנמצא מאחוריי, והן דרך הגן, שננביט בגן של הגלריה, את הסביבה הצמחית הזו, וכך יש לנו חיבור בין הארכיאולוגי, הבוטני, האומנותי ובעיקר הרעיוני. אנו נמצאים בלב ליבה של התערוכה, בחלל שבו הוקם מיצב צומח וירוק הנקרא סלון על ידי קולקטיב אונייה ובאדיבותם של חברת גרין וול. המחשבה הייתה לראות איך אנחנו יכולים להשתמש בחומרים הקיימים בגלריה, ולקחנו עצים מתערוכה קודמת כדי להקים את המיצב הזה. המחשבה הייתה גם לראות איך אנחנו יכולים לנצל משאבים שנמצאים לנו בסביבה שלנו בתוך הקמפוס. הלכנו לספרייה המרכזית באוניברסיטה ומילאנו את החלל הזה בספרות עשירה ומקצועית על חיי הצמחים, על ההתנהגות של הצמחים, על הנושא של האקולוגיה, מה קורה בארץ, בעולם בכלל. בנוסף, יצרנו איחורים מתוך הצמחים הנמצאים ברחבי הקמפוס. קולקטיב אונייה מראה לנו איך אפשר ליצור באמצעים פשוטים ובחומרים שנמצאים לנו בסביבתנו מרחבים וחללים נעימים שאפשר לשבת ולקרוא וללמוד בהם. מרחבים אלו הם בתי גידול שקולקטיב אונייה מייצרים בסביבה עירונית כדי לשתף את הקהילה בפעילות אקולוגית ובידע שאפשר לחלוק אותם. אנחנו בדרך כלל ניזונים מהטבע ברוב הפעמים, ואנחנו צריכים לחשוב גם איך אנחנו יכולים להחזיר חזרה ולתת חזרה לטבע. במרחב זה מתקיימים סדנאות ודיונים, ואנו חושפים חלקים נסתרים של הטבע שאין ביכולתנו לראות. החצי החבוי של הצמחים הוא מצב באדיבותו של פרופסור עמרם אשל ממעבדת שרה רסין לחקר השורשים בגנים הבוטניים של אוניברסיטת תל אביב. השורשים הם החלק החשוב של הצמח, הצמח ניזון מהם. זוהי הזדמנות לראות איך אפשר ללמוד ולחקור על השורשים מבלי לפגוע בצמח. אנו רואים בסדרת המפות של האומן נועם רבינוביץ' כיצד הוא מתבונן בטבע ומהו היחס אליו. האדם עבור הטבע. באופן מסור ועמלני, מדי יום נועם מאבד את האדמה שבסביבת ביתו, משקיע עבודה וזמן, נותן תשומת לב, אהבה ואנרגיה לטיפול בצומח. אנחנו נמצאים בעבודה טרופיזם, שהיא שיתוף פעולה בין האמנית הישראלית ליאת סגל, שעושה עבודות שהן מבוססות טכנולוגיה, לבין דוקטור יסמין מרוז מבית הספר למדעי הצמח באוניברסיטת תל אביב. ומה שיש לנו כאן הוא שדה טכנולוגי של גבעולים דמויי צמחים, מצופים בסיבי פחמן, מה שמחזיר אותנו לחומר הטבעי, אבל יש לו מין נראות מבריקה כזאת טיפה מלאכותית. והצמחים האלה מגיבים לאור שמשתנה ברחבי הגלריה, הם כל פעם זזים ומתכופפים לכיוון האור, בדומה לאיך שצמחים נוהגים בטבע, וגם במעבדתה של דוקטור מרוז, שהפרויקט שלה הוא חלק מפרויקט בינלאומי שנקרא GrowBot, שבו קבוצה של מדענים מרחבי העולם עובדים על בנייה של רובוט צומח. השדה הזה הוא בא להראות לנו את המוגבלות שלנו ביחס לצמחים. אנחנו חושבים עליהם כיצורים נייחים, דוממים. בעולם הרפואה, כשאומרים צמח, חושבים על משהו שאין לו שום קליטה של מסרים מהעולם ושום יכולת להגיב. ובעצם מה שאנחנו לומדים דרך המחקר המרתק של דוקטור מרוז, זה שצמחים הם יצורים תבוניים, שיש להם זיכרון, שיש להם יכולת לקלוט אינפורמציה מהסביבה שלהם, שיש להם יכולת לקבל החלטות אסטרטגיות, ואפילו שהם פועלים ביחד כקבוצה, הם יודעים להתחשב אחד בשני, הם יודעים את מקומם בהיררכיית הכוח והיכולת בסביבה שלהם. אז הם זזים, הם פועלים, הם יצורים חיים, אבל אנחנו נוטים לראות בהם עצמים, והעבודה הזאת עושה מין fast forward לתנועה שלהם, להביא אותה לזמן של בני אדם. וכשהאור הסגלגל ורדרד, שהוא אגב אור שבו משתמשים גם כדי להצמיח צמחים בחממות, משתנה פה בגלריה, ויש לנו את הזריחות והשקיעות של האור הזה, והצמחים זזים איתו, אנחנו, בני האדם, הופכים מודעים לזה שאנחנו נמצאים בעצם בסביבה חיה. ושיש לנו אולי לא מעט
ללמוד מצמחים שיודעים להשתמש במשאבים בצורה החסכונית ביותר, שיודעים לפעול כחלק מרשת של מינים ולא רק אני האינדיבידואל היחיד, שיודעים להתחשב זה בזה, שהם נטועים בקרקע והם יודעים שהם לא מהגרים מחר למקום אחר, אז הם צריכים לשמור על הסביבה שלהם. ואולי אם אנחנו נחשוב קצת יותר כמו צמחים, ומכאן תת הכותרת של התערוכה, צמחים חושבים צמחים, אז היחס שלנו לעולם שסביבנו יהיה מקיים יותר. סטפן טידה הוא אחד מאמני המיצב, אומן מושגי מהחשובים שפועלים בצרפת, ואנחנו הזמנו אותו לעבוד לראשונה בישראל כדי להגיב לשאלות שתערוכת פלנט מעלה. חשבנו שבתור אומן שעוסק לא מעט עם מים והגלגולים שלהם, הוא ייצור כאן משהו אולי צומח, אולי עמוס במים, אבל אחרי ביקור גם בנגב וגם בערבה, התגובה של סטפן למה שהוא ראה הייתה דווקא להתכתב עם היובש. אדמת חומר מהרי ירושלים, אבנים שגם הן מגיעות מהאזור, והמיצג הזה שנקרא האבנים הבוכות. המים מטפטפים במערכת שהיא נסתרת מן העין, ויורדים מן האבן לעבר אדמת החומר. מפסלים אותה אט-אט, האבן שבאופן מסורתי מגלפים בה, החומר שבאופן מסורתי יוצרים ממנו ובונים ממנו פסלים, והמים שמקשרים כחוט בין שתיהן, משנים את צורת האבן, משנים את צורת האדמה. חיזיון דיסטופי לגבי מה שעלול לקרות לכוכב הזה, לטריטוריה הזו, אם לא נדע לכלכל בתבונה את השימוש שלנו במשאבים, לשמור על הצומח, לשמור על המים. אז אנחנו עומדים כאן בחלל התיאטרון, שהחוג לתיאטרון בנה בשיתוף פעולה יחד עם הגלריה. בעצם זה שיתוף פעולה שלישי שלנו במסגרת התערוכות, ובכל אחת מן התערוכות, נימוסי שולחן, קווי הגנה ועכשיו פלנט, החוג לתיאטרון מעלה הצגה שקשורה לשאלות שהתערוכה מעלה. במסגרת של התערוכה פלנט ובמסגרת העובדה שזה זמן רב לא העלו את שייקספיר באוניברסיטה, חשבנו לעבוד עם ההצגה ועם המחזה חלום ליל קיץ שכתב שייקספיר, מחזה קלאסי, קומדיה שכולם מכירים, ביים אותו מתן אמסלם, ומשתתפים בו תלמידי המשחק שנה ג' בתוכנית המצטיינים במשחק בחוג לאומנות התיאטרון, ואתם רואים כאן את העיצוב של נועה סומר כהן. כל החלל הזה צבוע כולו בוורוד והופך את החלום למעין סיוט לילי, ברקע פרחים שחלקם מלאכותיים וחלקם טבעיים שנובלים, וכל המרחב הזה, היער, הוא בעצם עצים כרותים שמסמלים מצד אחד את היער ובתוכו השחקנים עובדים, ומהצד השני עוסקים בתהליכי המוות והחיים שהמחזה עוסק בהם. אולי הדבר המרכזי שצריך לומר לגבי שייקספיר, לגבי חלום ליל קיץ ולגבי הקשר שלו לתערוכת פלנט, זה שהשאלה העיקרית שהוא מציב בסוף המאה ה-16 שהוא כותב את המחזה, זה מי שולט במי. היצר והפיות והיער בתשוקה והצמחים והשיקויים בתשוקה של האדם, או האדם יכול לשלוט בגורלו. ובתוך הכאוס הזה, והשאלה הזאת, השאלה הפילוסופית הגדולה של המחזה, מתערבבים להם ביחד בני אדם עם בעלי חיים, עם צמחים, עם פיות, עם שיקויים, וקורא חלום ליל קיץ. תבואו לראות את ההצגה, אנחנו מאוד מאוד מחכים שהיא תחזור ותעלה כאן כשיגמר תקופת קורונה.